אולי דואני, ושמעת כן ושי. אני רואה שזה איש כמו ניסים שאני שמתי עליו, חולשה שלי שם על מיני, ולהקת נכנס צבעים ומגפיים. המגפיים המותאמות שלי זה המגפיים שאני הכי אוהב. באמת ההתחדות מהמוזיקה למטל. שברתי פעמיים את היד הזו, שברתי כמעט כל אצבע בגוף. פרקתי בהופעת מטל באוגוסט, שיש קטע שהוא הרבה יותר רצים וקופצני, פשוט דוחפים אחד בשני לאמצע מעגל. יש המון מטל שכמו שאומרים באמת שהוא מתחבר למוות ומתחניזם ואני ממש לא בצד הזה. תגביר. יש לאבא שלי אמונות שאולי זה יעבור מתישהו. אני פשוט לא חושב שזה יעבור, אבל סגרתי כרגע כמו שאני... זהו. די דואני הוא בן 16 ו10 חודשים לראש העין. אתה באת למלחמה. לבוש. איזה נעליים, מה? באמת, אתה זקוק לכאלה? זה בתל אביב קניתי. זה 46, אבל יש 40. 46? 42? זה של בחורות, זה מה זה אומר? בחוריות. אוקיי, אז אני מבין שאתה עוד מוזיקה קלאסית, רכה ובלט? אני רוקד בלט. אתה רוקד בלט. אתה למעשה באת עם טוטו. מה, אתה heavy מטליסט או סתם אתה אוהב להצטרש כמו החמאס? לא בהאבי, קצת יותר מהאבי. קצת יותר מהאבי. בדס ובבלק מטל. דס ובלק מטל, מה זה אומר? דס מטל זה מוזיקה שהתפתחה בסוף שנות ה-80. הלהקה הראשונה שקמה בדס מטל זה דס. איך מגיעים לזה? כאילו התחלת לשמוע מוזיקה רגילה ואז אמרת נורא רגוע, אני לא... האמת שאני היפראקטיביות. גם משהו של החוצפה הזו ושל העצבים, וגם, לא יודע, זו מוזיקה שמדברת עליו. מה הכנת לנו? אני אשאיר את השיר 781. שזה מה? של... Beneath the Sky, זה גם כן סוג של מטל כזה. יאללה, בהצלחה. Don't take me down, back inside. האמת שאני צריך דף של המילים כי אני לא יודע את כולם. אחי, מה שאתה לא יודע אתה... טוב. זה טוויטלמן. יהודי שנמצא. Je refais le croyant, c'est pas de l'idée que les crânerais. C'est un cravate, les rappels, le sonnet, les choses réelles. Les amis, la croyant, mais dans ma chaîne. Ya. J'ai dit, mais allez, la mivelle. יש לזה תגובה, תקבל? עברת לשלב הבא. עברת לימדי. זה עשה, עכשיו באמת, זה מרגש אותך המוזיקה הזאת שאתה שומע? כן? באמת? כמה אתה יכול להחזיק עם נהיית כפית עוד מהאדום מה? לא, אתם לא יודעים, הוא בילדותו, הוא עושה חלק. יש אנשים שיגידו, אני יודע, אתה קטן, 666, אני טבעוני. אתה טבעוני. אני אוכל שואף. אני שואף. פיטר נשמה,
אני חושב פתחת הרבה עיניים, פקחת לצדי, פקחת העיניים, הוא עכשיו מלא עין הרע כל הזמן. טוב, נשמה שלי, אני... עכשיו שזה לא עבר פה? לא, אפשר. תודה רבה.